המילים הכי גדולות בעולם הם הקלישאה הכי מוכרת שיש. אף פעם אל תוותר. Never give up. אני פה כדי להוכיח את זה. היום הזה הגיע, אם אני נכשל שוב ושוב, אני אנסה שוב. כבר רציתי לפרוש כל כך הרבה פעמים. אם אני אפרוש עכשיו, איך אני אהיה הכי טוב? אני רוצה להיות הכי טוב במה שאני עושה. תמיד חינכו אותי להיות הכי טוב, בכל מה שאני עושה. אתם לא יכולים לדעת לאן תגיעו אם תוותרו בדרך. אם לא תתחילו את המסע המדהים הזה. פשוט תתחילו. מוטיבציה והדרייב להמשיך יבואו לבד. אתה לא יכול לוותר על החלומות שלך, וזה לא החלומות שלך, זה הבריאות שלך, זה הביטחון העצמי שלך, ואין על ביטחון עצמי בשמיים. זה הרגע שלך להתחיל את זה. ואם הסרטון הזה לא יגרום לך לקום ולהחליט שאתה עושה את זה, אני לא יודע מה כן יכול. אז זה המסע שלי, שהגיע לסופו, אחרי 4 חודשים של חיתוב תחרותי, אני עולה פעם אחרונה לבמה של קפריסין. בוקר טוב. אנחנו פה בקפה של בוקר, מתחילים מהמסע. וטסים, אתה בא איתי אימא? לא. פעם אימא לא בא איתנו, חבר'ה. אם החלבון לא מגיע. גם אבא לא בא. ארוזה ומוכנה? עד לא. עוד לא? יאללה, יצאים. הטייסים הטובים. ברוכים הבאים לסדנת בישול של שון חלבון. יש לנו פה את כל האורז. יש פה 1.8 קילו לשלושה ימים הקרובים. כמובן שהבאנו גם משקל מזון. משקל מזון, צלחת, חזה עוף, אורז, צריך 200 אורז. ארוחה שנייה, 4 שעות כבר לא אכלתי. חייב דחוף, דחוף, דחוף לאכול. 200 גרם אורז בדיוק. ועוד 100 גרם חזה עוף, שזה ממש קצת. מיקרו. טוב, המיקרו עובד, האורז מתפוצץ בפנים, מקווה שהוא חם, כאילו... עכשיו שימו לב לפאץ', או, זה חם רצח. יש לנו פה 200 אורז עם 100 גרם חזה עוף, עכשיו שימו לב, נותן פה גרם אחד של מלח, זה אומר רבע כפית, זהו, לא רוטב, לא קטשופ, לא כלום, דופק את זה עם כף, כמו מלך, תורך השנייה שלנו להיום. פיקס! איך בא לי קטשופ? טוב, אין כל כך הרבה מה לעשות כרגע, אז אני פשוט מכין את האוכל שלי שיהיה אחרי אימון. יש לי אימון אחרון בהחלט שהוא רק פלא גוף עליון. רגליים לא עובדים שבוע מראש, אז הכנתי כבר את הקוואקר, שימו לב 80 גרם קוואקר. כמו שאתם מכירים אותי, אני אוהב לשנות קצת הרגלים. במקום לעשות את הסקופ חלבון על הקוואקר, שם אותו בצד, מי שראה באינסטגרם יודע. שם אותו בצד, ואז אני אוכל ביס מזה, ביס מזה. עכשיו אני טיפה מרטיב, שיהיה קצת טעם לקוואקר של חלבון. שמתי טיפה מים, ואז הולך למקרר, בגלל זה אני מכין את זה לפני. טיפה שזה יהיה קר, אחרי ששמתי את זה במיקרו. מקבל מרקם מגניב את החלבון, אני כאילו שותה את זה טיפה יותר סמיך. בינתיים אני מרגיש שאני קצת מתחיל להיות מועמס. יש לי עכשיו עוד ארוחה גם, שעה 5:30, הולכים להתאמן בערך ב-7. אני אנסה טיפה למשוך את הארוחה כדי שאני הולך להתאמן ב-7:30, אני כזה... למקרר. עכשיו נכין את הארוחה שיש לי עכשיו. שוב, חזה עוף ואורז, 200 גרם של אורז עם 100 גרם של חזה עוף. 100 חזה עוף יבש, מגעיל, לא כיף, אבל it is what it is. ועוד 200 אורז. מיל נאמבר 3 להיום. נתן אותה בראש ונלך לאימון, ניפגש שם. טוב, אימון, חבר'ה, אימון, זה עדיין היום הראשון, יש לנו עוד יומיים על התחרות, אבל בינתיים אנחנו עושים אימון ריקון ב-Access Fitness Center. וואלה, זה נראה קצת כמו מכון קרוספיט, אבל אנחנו נגלה ממש עוד מעט, אנחנו נצא לסיבוב חדק ואנחנו נחזור. hours later. זה לא כזה אהבתי, אני לא אשקר לכם. לא יודע אם אני מספיק כמו המס, הרגל נראית סבבה. הבטן הוא טיפה נוזלית, ואני יודע שאני מרוצה אחרי המסת פחמימות, יש לנו עוד ארוחה גם. בוקר טוב, חושך בחוץ. וואו, איזה נוף מקסים. כמו שאתם יודעים, אני לא מצליח להירדם כל כך, כי וואלה, אני לא יודע, אני לחוץ אולי. השעה 5:55, בשעה 7 אנחנו יוצאים להצבא. שעה 7:00, 8:00 כבר עוד מעט, הולכים להצבא, שכבה ראשונה. הולכים עכשיו להתייבש ליד כל הערומים, נפגש בהמשך. טוב, אנחנו פה בפוליגרף, הגענו מוקדם רצח, קבענו ל3 והגענו עכשיו ל2, 2:15, אז אף אחד עוד לא הגיע, חבר'ה מספר 9, בינתיים תנו לייק אם אהבתם את המספר, לא יודע מה אני חושב עליו. שעה
שאל אותי אם אני עושה אומנויות לחימה, אמרתי לו לא, אז הוא אומר כי אתה רגוע והבדיקות שלך ממש טובות, אמרתי לו כן, כמעט נרדמתי, כאילו, בגלל זה הבדיקות שלי טובות, וגם כי אני בטוח ב-100% על כל השאלות שאתה אומר. הוא שאל אותי מתמטיקה, שאל אותי שאלה כפול משהו, האם זה זה, אמרתי לו, יס, זאת אומרת כן, לא יודעתי מה להגיד. ברוכים הבאים לסדנת בישול, תראה, החזה עוף קצת נשרף לי, אבל אנחנו מכינים את החזה עוף, תהיה מוכן, למרות שיש לי כבר מוכן ליומיים, אני עדיין לא יודע מה המאמן שלי הולך להגיד לי למחר ליום התחרות, כי הוא אמר לי קודם כל להכין כמות חזות ליום חמישי ושישי, היום יום שישי, כבר עוד מעט ערב, עוד מעט שש, הוא 5:30 עכשיו נראה לי, עוד מעט יש לי ארוחה אחרת, אז כל הארוחות שלי מוכנות ליומיים, חוץ מיום התחרות. אז קנינו פה חזה עוף, תראו זה יופי, זה מגיע. תחון, ופשוט זורק אותו למחבת, וזה בעצם מקרה חירום. בגלל מקרה חירום, וגם נראה לי שיהיה לי דודה לזה עם קטשופ אחרי התחרות, לא שקר לכם. אם כרגע מדמיין שווארמה, וזהו, וזה התעסוקה שלי ביום יום, בלי מלח, בלי תבלינים, בלי שום דבר. אחרי התחרות אני שומר את זה בשביל קטשופ חד משמעית, זה לא ייזרק לפח בשום צורה, לא זורקים אוכל לפח. פה ניסינו קודם להכין אורז, וענבל שמה טיפה יותר מדי מים באורז, שלא כזה רציתי שיהיה אורז עם הרבה מים, לא יודע כמה זה משנה, אני רוצה את זה הכי יבש שאפשר, וזה אורז שאפשר לשים בו ממש ממש קצת מים. אז גם זה אנחנו לא נאכל לפני התחרות, אני אוכל אותו אחרי, אבל יש לי אורז אחר. קיצור, אנחנו מאורגנים גם לחזה עוף, גם לאורז, ויש לי ארוחות עד סוף היום. ניפגש בארוחה הבאה ואני אראה לכם בדיוק, ואני מחכה כל כך לעדכון של המאמן שלי, שכרגע הוא התעורר כנראה, אצלו 10:00 בבוקר. שלחתי לו כבר עדכוני פיזיק והכל, הוא צריך להגיד לי מה אני הולך לעשות. מה יהיה שיא הפיק של המסת פחממות, כי כרגע אפשר להגיד, אני סבבה. אתה נראה טוב. נראה מפומפם, אבל אפשר עוד להעמיס פחממות. והנה הארוחה הבאה, שכבר מחכה לי פה, 80 גרם קווקר, עם סקופ חלבון, כמובן בנפרד, כמו שאני אוהב. הארוחה הבאה שתהיה עוד חצי שעה, ביי. אתם לא מאמינים, אנחנו הולכים להזמין עכשיו מקדונלד'ס! סתם. איזה מקדונלדס, נראה לכם אני מהמאמן הכי טוב בעולם. זה מה שנשאר לי מהשתייה של היום, 3 ליטר. מחר כבר יש לי רק כוסות אספרסו שאנחנו ניקח פה מהבית, ו-120 מיליליטר בדיוק של מים. אני כמובן מכין את התיק לפני, ובתיק הולך להיות דברים ממש ממש פשוטים וקלים כמו שהיו עד עכשיו. אנחנו מדברים פה על אורז, חזה עוף, שקדים שהיה לי עד עכשיו, ודג. עכשיו יש לנו מספיק חזה עוף למחר, קופסה, והמון המון המון 900 גרם אורז גם מוכן למחר. שתי הדברים האלה הולכים איתנו. ארוחת בוקר תהיה 3 ביצים ואורז. אחרי זה יש לי חזה עוף ואורז, ואז שוב חזה עוף ואורז. ולפני הבמה, חבר'ה, שימו לב, מלח ודבש. מלח ודבש מיד אחרי הבמה, לפני הבמה. בוקר טוב. אין שמש. קמתי ב-3, עכשיו השעה 5. יום התחרות. הנה זה קורה. שוב, תחרות חמישית בחיים שלי, ואני מכריז בזאת על תחרות אחרונה בחיים שלי, בגלל הרבה מאוד סיבות שאני אספר לכם אותם בהמשך. באמת שחשבתי על זה ממש ממש הרבה זמן, והגיע הזמן לסיים עם זה. כמו שצריך, להניף גביע היום. וב-6 מתחילים להעמיס ארוחות. יש לי 5 ארוחות עד התחרות עצמה. ההתרגשות, אני לא יכול לתאר לכם כמה אני מתרגש. אני קצת עייף, ואני עדיין בשוק שזה קורה, אבל הנה זה קורה, כולם ישנים, דניאל וענבל ישנים, עמודים שלי, אני אתארגן על עצמי, נעשה פאוזינג ונאכל. יש לי אנרגיות מוגזמות התחלה, ואז באמצע אני כזה נשבר מת. הגענו ראשונים, זה הכי חשוב, יש לי עוד חצי שעה ארוחה, לשבת לאכול. רציתי לדבר אליכם מהלב ולהגיד תודה על זה שבאתם ללוות אותי ולעזור לי. חיים לעזור. ושאני אוהב אתכם. דניאל ממש יתאכזב אם אני לא אקח מקום ראשון. אמרת את זה כבר, אתה יכול להודות. לא באמת אבל. אני גם אתאכזב אם אני לא אקח מקום ראשון, אני לא מצפה לכלום באמת, ותכלס כל זה לא היה קורה בלעדייך. מה לא? סתם, האמת שלא, הפעם באמת אתה הכנת לעצמך אוכל. הכנתי לעצמי אוכל כשהיה לי כוח. את סובלת אותי, וזה ממש קשה, כי אני חסר סבלנות בטירוף, ואני שם לב, ואתמול אמרתי לך בלילה שאני חייב לך מלא סליחות, אבל אני אעשה את זה לא מול המצלמה, לאתר אחר. תפסתי לנו פה פינה, ליד השקע, דניאל ונבר הלכו להביא מתאם לשקע, וזהו, עכשיו נחים, עוד מעט צביעה שנייה, ואז עולים לבמה. פשוט הזיה שאני חוזר להיות בן אדם רגיל. אנחנו צביעה שנייה, שוב, הוא אמר שמי שפנוי יכול פשוט להיכנס. נס
הצבע נראה מעולה, מפחד שאני מועמס מדי, לא בטוח. אנחנו נראה איך זה מתקדם, כי כרגע אני לבד, אין לי מאמן. הוא נתן לי את ההוראות שאני צריך לדעת, חוץ מזה הוא לא אמר לי כלום. עכשיו זה הידע שלי, ואיך שאני נראה ואיך שאני מרגיש, ככה אני אדע האם להעמיס עוד פחממה או לא. ונתחיל את הפעם, נדע בוודאות, מקסימום נתן טיפה יותר דבש, ויהיה בסדר. אפשר להיות מלא מים, שומר את זה לכדור קפאין. כדור קפאין זה החלטה שלי, כי המאמן שלי לא רשם לי כדור קפאין. אני מרגיש שאני צריך, והכדור קפאין כל התהליך של החיטוב הזה עזר לי ממש, והשתמשתי רק בו לפני אימון. אז כדור קפאין הולך לי טוב, חצי שעה לפני אנחנו ניתן כדור קפאין. שעה עכשיו 12, אנחנו עולים ב-1, אפשר להתחיל פאמפ.
מיקרופון? טוב. Please, now the guys leave the stage. Thank you very much. You look phenomenal. Okay, please go to the back line. טוב, פדיחה של החיים, אמיתי, לא, לא צוחק, אני קצת מתבאס. מרגיש לי שאני לא מספיק רחב, יש לי מבנה די שונה, אוקיי? מבנה שונה. מוזר לי הקטע של הורידים, איך לא יצא לי יותר מדי. אני רוצה עכשיו לתת את הפאנץ' הרציני באמת בקטגוריה הבאה, שזה בדי בילדינג, יש לנו עוד הפסקה קטנה. עד שנגיע לבדי בילדינג, הרגיש לי קל רצח הפוזות. נראה לי שהיה סבבה מבחינת פוזינג, כי פעם קודמת ממש פישלתי בקטע הזה. נראה לי, יש לי הרגשה, כאילו השופטים הסתכלו, היה כזה מעניין, היה מצחיק, היה באמת אווירה ממש טובה, ואני אוהב שאני נהנה על הבמה, זה הכי חשוב לי בעולם. נראיתי סבבה, לא מטורף. מטורף אני רוצה להיראות בבדי בילדינג, אני כל פעם מכווץ רגליים בלי לשים לב, זה קטע מוזר שאני עושה. אבל כן, לא דורגתי בחמישייה, כל הישראלים עלו בחמישייה, והחבר'ה הישראלים, אריאל בנתר, מקום שלישי, דניאל מקום שני ושקד מקום ראשון. רמה ממש ממש גבוהה של מנט פיזיק, מדהים, כל הכבוד להם. אנחנו עכשיו נחים, ואז אני אעלה לקטגוריה של הבדי בילדינג, שבאמת בתכלס אליה התכוננתי, באמת אמיתי. אמרתי אני אעשה את מזלי גם במנט פיזיק, לא הלך, פדיחה של החיים, אמיתי. אבל אם אתם אוהבים אותי, תנו לייק לסרטון, ואנחנו נשאר פה עדיין לבדי בילדינג. אולי ניתן איזה שלישייה ראשונה, משהו טוב. Thank you. Yeah, חבר'ה, הבאנו קורסונים ודונאץ, אימא, אימא, אימא. יואו, אני אלף שאתה דפק כל כך חזק. אני לפני הבילדינג, החלטתי שאני עושה את זה ונותן ביס. או מיי גאד. וואו. או מיי גאד. שובה לי לבלוע בחיים. מאמן הנאלי אמר לי לאכול את הארוחה הבאה, הארוחה הבאה יש לנו 300 גרם אורז עם 100 גרם דג. יש לנו עוד שעתיים עד הבמה, ואני מתמלא יפה, אני מבסוט. הפעם ביה מעניין, אולי ניקח פה איזה שלישייה ראשונה. אז מתוך 8 אנשים הכריזו על החמישייה שעולה לגמר. אחד מהם זה עבדכם הנאמן שון חלבון. עליתי לחמישייה כדי לעשות רוטינה אישית. Thank you.
כשאמרו טופ 5 בבאדי בילדינג, שמחתי ממש ממש, אבל ידעתי שאני הולך להיות לא שלישי אפילו, רציתי ממש מדליה. זה בסה, נגיד, בזה אני ממש מתבאס, אבל היה קרב קשה, כי אנשים שם באמת מטורפים ברמה ממש גבוהה, וממש נהניתי להילחם באמת נגד אנשים כאלה מטורפים. ולקחתי 50 מתוך 8, יותר טוב מפעם קודמת מנורווגיה, זה בטוח, נראיתי הרבה יותר טוב, הרגשתי גם הרבה יותר טוב. השופטים אהבו אותי, השופטת תוך כדי גם אמרה לי, "You better in body building." אני כזה, "Oh, thank you, her." אז תני לי שלישי או רביעי, משהו כזה, אבל לא. קצת בסה. מפה, אם אהבתם את המסע שלי, והייתם איתי לאורך כל הדרך, תנו לייק לסרטון. אני לא הבאתי הביתה גביע, אבל היה לי ממש כיף, ונהניתי מכל רגע. אני הייתי שון חלבון, חברים. אתם הייתם נהדרים. להתראות.